תודה רבה. אחר הצהריים טובים לכולם. זוהי זכות גדולה מאוד לשבת בפאנל לכבוד ספרו של פיטר ברקוביץ'. אני מכירה את פיטר הרבה שנים. הוא עושה עבודה חשובה מאוד מבחינת המשפט הבינלאומי, ניתוחו והצגת הנושאים השונים בצורה מקצועית ביותר. הספר שלו מהווה מסמך נדיר יחסית לפרסומים רבים אחרים המונעים לעתים ממניעים פוליטיים, וספרו מציג ניתוחים חשובים שישמשו בוודאי חוקרים ותלמידים בעתיד. יום חשוב זה מוקדש לנושא דיני המלחמה, כאשר נושא הפאנל שלנו הוא ועדות בדיקה וחקירה הקשורות למבצעים צבאיים ולנושאים בעלי אופי פוליטי והדילמות הכרוכות בכך. זהו נושא בעל השלכות משמעותיות. הנושא איננו חדש, והמדינה מתמודדת איתו כבר שנים רבות, אך הוא בהחלט תופס תאוצה בשנים האחרונות. את השימוש בוועדות הבדיקה והחקירה ובתוצריהן נהפך לכלי מרכזי במלחמה המשפטית נגד ישראל, וכאשר ההשלכות של דוחות אלה הולכות וגוברות. לפני שאתן את זכות הדיבור לחברי הפאנל הנכבדים שידונו בנושא הזה לעומק, אבקש לשתף אתכם בכמה דברים. המדינה כמדיניות איננה נמנעת משיתוף פעולה עם גורמים בינלאומיים שונים הבאים לבדוק נושאים שונים ואת עמידתה בסטנדרטים שונים. נהפוך הוא. כחלק מעידן הגלובליזציה, מדינת ישראל חברה באמנות רבות ובארגונים בינלאומיים שונים, אשר כוללים מנגנוני פיקוח ובקרה, והמדינה משתפת איתם פעולה מרצון ובאופן מלא. המדינה גם משתפת פעולה עם גורמים הבוחרים לבדוק נושאים שונים מיוזמתם, גם בהיעדר הסכמה מראש של המדינה. כך לדוגמה, המדינה מגישה דוחות איטיים מקיפים לוועדות הפועלות מכוח אמנות זכויות אדם. אנחנו עובדים מול גורמי ה-OECD שבאים לבדוק את המדינה במגוון רחב מאוד של תחומים, וועדות בדיקה של קרן המטבע הבינלאומית והבנק העולמי. אנו מגישים דוחות איטיים לארגון הסחר העולמי, עובדים מול מנגנוני פיקוח בינלאומיים בנושאי מאבק בשחיתות, בהלבנת הון, בהיבטים שונים של מאבק בפשע מאורגן ועוד מגוון רחב מאוד של נושאים. בנוסף, המדינה גם לוקחת חלק פעיל בעיצוב מנגנוני פיקוח ובדיקה מכוח אמנות שונות בהם אנחנו חברים. הדוגמאות העדכניות ביותר הן אמנות האו"ם נגד פשע מאורגן והפרוטוקולים הנלווים לה ואמנת האו"ם נגד שחיתות. לדוחות הנכתבים במסגרות השונות השלכות רבות, החל מהשפעה על מעמדה של המדינה כשחקן בזירה הבינלאומית, דרך השפעה על בחינת התאמת המדינה להשתתפות בארגונים שונים, וכלה בשימוש שנעשה בהם על ידי גורמים שונים נגד המדינה בערכאות משפטיות, לאומיות ובינלאומיות. הדוחות המתפרסמים מקבלים לעתים תהודה משמעותית בפורומים בינלאומיים, ופעמים רבות תוצריה של ועדה אחת משפיעים על או משמשים ועדות אחרות. בנוסף, התוצרים מקבלים לעתים פרסום נרחב בתקשורת ובאינטרנט, ויש להם השפעה לא מבוטלת על עיצוב דעת הקהל הבינלאומית, כמו גם בישראל גופה. העבודה מול הוועדות הינה עבודה מאוד אינטנסיבית, היא מחייבת מקצועיות רבה בתחומים השונים, הגשת מענים בני מאות עמודים, מענה על שאלונים מורכבים, כמו גם הופעות מורכבות בפני גופים הבינלאומיים. אך אני יכולה לומר לכם, בתור ראש היחידה אשר אחראית לרבים מהדוחות שהמדינה מגישה לוועדות בנושאים אלה ולהופעות בפניהן, כי הניסיון המצטבר מראה כי שיתוף הפעולה עם הגורמים הבינלאומיים מניב במקרים רבים תועלות למדינה, משפיע פעמים רבות באופן משמעותי על לפחות חלק מתוכן הדוחות הסופיים, כמו גם יוצר התמקצעות רבה לגורמים במדינה בתחומים שונים. בנוסף, אנו מוצאים כי פעם אחר פעם לתהליך ההכנה, הן של כתיבת הדוחות והן לקראת ההופעה, יש השפעה לא מבוטלת על המצב והעשייה בזירה הפנים-ישראלית. הזירה הבינלאומית בנושאים אלה אינה נקייה מאלמנטים פוליטיים שונים ואינה חפה מטעויות ואינטרסים, אך ככלל מדובר בזירה מקצועית בעיקרה, וברור לדעתי כיום לכל העוסקים בנושא כי הדרך המיטבית להתמודד עם ועדות אלה הינה באמצעות עבודה ישירה ומקצועית, וזאת בפרט בעידן הגלובליזציה והשקיפות. אציין בנוסף כי כתוצאה משיתוף הפעולה הזה של המדינה מול אחרים בפורומים בינלאומיים, זוכה המדינה במקרים רבים למעמד מקצועי שהינו כמעט מנותק מהיבטים פוליטיים, בהם נצבעת בדרך כלל העשייה הישראלית. כך פעם אחר פעם נבחרת מדינת ישראל בפורומים הללו לשמש בוועדות הבוחנות מקצועית מדינות אחרות, נבחרת לשמש בתפקידים בכירים בנושאים מקצועיים.
רק לאחרונה, למשל, נבחר איש מקצוע ממשרד המשפטים על ידי המדינות השונות להיות סגן נשיא העצרת הזמנית של האקדמיה הבינלאומית נגד שחיתות, שהוקמה לא מזמן, ונציגים מקצועיים של המדינה נבחרים לשמש בוועדות מצומצמות הקובעות חקיקה וסטנדרטים בינלאומיים במסגרת אונסיטרל, כמו גם במסגרות אחרות. הנושא של ועדות בדיקה בתחומים שונים, כמו גם מנגנוני דיווח, פיקוח ובקרה, הוא חלק מהמציאות הבינלאומית היום. מדינה הרוצה להיות חלק מהגלובליזציה הכלכלית וחברה בארגונים שונים, אינה יכולה להימנע מכך וצריכה למצוא את הדרך המקצועית ביותר להתמודד עם הדברים. בימינו אנו, התעלמות מהנושא אינה באמת אופציה. הגישה שלנו, אם כן, במשרד המשפטים היא, ככלל, יש להתמודד עם הנושאים האלה בצורה ישירה, לעבוד מול הוועדות הבודקות בצורה מקצועית, להכין את המערכת לבדיקות, להופיע בפניהן ולנסות עד כמה שיותר להשפיע על הדוחות שנכתבים על המדינה בתחומים השונים. כמו כן, חשוב במיוחד לגישתנו להיות חלק משמעותי במסעים ומתנים הבינלאומיים, בהם נקבעים המודלים לגופים הבודקים ומעוצבים מנגנוני הבדיקה, הפיקוח והבקרה, ולהשפיע מקצועית גם שם. אך דברים אלה נעשים הרבה יותר מורכבים כאשר אנו מגיעים לנושאים הקשורים למבצעים צבאיים או נושאים בעלי גוון פוליטי מובהק. כאן יש במקרים רבים התרחקות מהאלמנטים המקצועיים, הבדיקות לעתים מונעות ממניעים זרים, ובשונה מהתחומים האחרים שהזכרתי, לא יכול להיות כלל אצבע לגבי שאלת שיתוף הפעולה של המדינה. כל ועדה או נושא חייבים להיבדק לגופו של עניין, בהתחשב במגוון רחב של שיקולים. זאת בפרט לאור העובדה המצערת כי בניגוד לעשרות סוגי המנגנונים בתחומים האחרים אותם מניתי, בתחום זה במיוחד אנחנו רואים לא מעט ועדות המוקמות ממניעים פוליטיים טהורים, מכוונות ישירות נגד מדינת ישראל, בעלות מנדט אשר לעתים קובע מראש את התוצאה, מורכבות פעם אחר פעם מאישים שהביעו דעה מוקדמת וברורה בנושאים אותם הם מתבקשים לבדוק, ואשר סבורים לעתים כי תפקידם להחליף את מערכת המשפט והחקירה הפנימית של המדינה ולהתערב גם בנושאים פוליטיים מדיניים במהותם. בשנים האחרונות רועי, דוקטור רועי שיינדורף, שתכף ידבר, ואני ואנשינו מצאנו עצמנו מתמודדים ביחד עם גורמים נוספים במערכת, כמו גם גורמים מסייעים לחוץ למערכת, שחלקם אגב יושבים כאן בקהל ועל הפודיום, מול זירה קשה מאוד בהקשר זה, הדורשת תשומות כבירות מבחינת זמן עבודה של המערכת, מקצוענות רבה, שילוב הדוק של עבודה משפטית ומדינית ותחכום רב. זוהי גם זירה מתסכלת מאוד. בזירה משפטית פוליטית זאת, שחקנים רבים, מדינות רבות מכל קצוות האידיאולוגיה הפוליטית, הרשות הפלסטינית, האום על זרועותיו, ארגונים בין-ממשלתיים ואזוריים שונים, ארגונים בלתי ממשלתיים שונים בעלי מגוון מניעים, נושאי תפקידים בכירים ומשפטנים בינלאומיים עם גישות שונות. כולם שותפים לנושא. התמודדות המדינה עם כל ועדה ודוח המתייחסים למדינה בתחומים אלה נעשית באופן כלל מערכתי, כאשר יש לנו כוח משימה קבוע המורכב ממשרד המשפטים, משרד החוץ, המטה לביטחון לאומי, הפרקליטות הצבאית וגורמים נוספים. בפורום זה מתגבשות המלצות למדיניות כמו גם הטקטיקות. פורום זה דן גם בשאלות המאוד לא פשוטות של שיתוף פעולה עם הוועדות. את המלצותיו מביא הפורום לגורמים המדיניים. אציין כי גם במקרים בהם המדינה מחליטה שלא לשתף פעולה עם הוועדות, פורום זה עוקב אחר עבודתן, הגשות שמגישים אליהם גורמים שונים ועוד. מדובר במקרים רבים בעבודה של ימים ולילות. טרם שאעביר את רשות הדיבור לרועי, אשר יפרט קצת לגבי מורכבות הנושא וההחלטות המתבקשות, אינני יכולה שלא להביע תסכול מסוים. אני אוהבת את תחום המשפט הבינלאומי והקדשתי לו כבר יותר משני עשורים. ענף משפטי זה על גווניו השונים התפתח בצעדי ענק ומשפיע באופן מהותי על כל תחומי החיים. ההתפתחות בתחום המשפט הפלילי הבינלאומי הייתה יחסית מאוחרת, אך חשובה ביותר, ובשנים האחרונות צוברת תאוצה, בפרט מאז הקמתו של בית הדין הפלילי הבינלאומי. אך לצד ההתפתחות המבורכת בתחום זה, התחום פתוח מאוד לניצול לרעה ולא עוגנו בו עדיין מנגנוני איזון והגנות המתחייבות. אחד המרכיבים הפרוצים ביותר בתחום, אשר דרכו מנסים להשפיע על המסגרת הפלילית הבינלאומית, כחלק מהמערך רחב יותר של הלופר, הלוחמה המשפטית,
הינו השימוש בוועדות בדיקה וחקירה בינלאומיים בתחומים אלה. כאן אנחנו רואים לא פעם ועדות המורכבות מאישים בכירים ביותר, המבקשות לקבוע קביעות עובדתיות ומשפטיות לכאורה, ללא שיש להן את המידע שלהם והעובדות, ללא סמכויות, ללא כללי פרוצדורה מובהקים, כללי ראיות והגנות לנבדקים. מדובר בדרך עבודה שלא הייתה עוברת לדעתי שום בחינה של שיטת משפט המכבדת את עצמה. הקלות הבלתי נסבלת בהן חלק מוועדות אלה מתעלמות מהליכים משפטיים וחקירתיים פנימיים במדינה, כמו גם מערבבות בין פוליטיקה למשפט, בניגוד לנורמות שנקבעו בנושא במשפט הבינלאומי, הינה תופעה אותה צריכה הקהילה הבינלאומית לפעול לשנות. זאת כאשר הוועדות בהחלט מודעות לכך כי נעשה שימוש בדוחות שהן כותבות בפורומים שונים, תוך ניסיון אפילו לעשות בהם שימוש בפורומים משפטיים שונים, לעתים אף בעידוד הוועדות עצמן. אופי פעולה זה לא רק שמחליש עד מאוד את הלגיטימיות של המשפט הבינלאומי, הוא גם פוגע בשורשי עקרונות המשפט בכלל ודיני הלחימה והמשפט הפלילי בפרט. כמובן שיש בתחום גם ועדות הפועלות אחרת, וגם על כך ידבר רועי. אך ככלל, יש בעיה אמיתית בתחום, ובוודאי שתחום כזה לא יכול שיישאר לשיקול דעת של חבר כזה, ועדה כזה או אחר, או מקריות פוליטית. מן הראוי שהנושא ייבחן בצורה יסודית במישור הבינלאומי, ייקבעו קריטריונים וסטנדרטים ברורים לעבודה של ועדות מסוגים אלה, תוך כיבוד העקרונות של המשפט הבינלאומי, והבנה כי בראש ובראשונה קובע המשפט הבינלאומי כי המדינה היא בעלת האחריות והסמכות העיקרית והמרכזית לחקור את הדברים. על כך גם מדבר פיטר בספרו באופן מאיר עיניים ומעורר מחשבה. ראשון הדוברים היום הוא דוקטור רועי שיינדורף ממשרד המשפטים. דוקטור שיינדורף עומד בראש המחלקה לתפקידים מיוחדים בינלאומי בפרקליטות המדינה מאז הקמתה בינואר 2010. במסגרת תפקידו הוא מטפל בין היתר בהליכים משפטיים בינלאומיים הנוגעים למדינת ישראל, לרבות ועדות בדיקה שונות שהוקמו על ידי האו"ם ומוסדותיו. במסגרת תפקידים קודמים היה דוקטור שיינדורף חבר במשלחות ישראל למשא ומתן המדיני בין ישראל לבין שכנותיה ובמשלחת ישראל למשא ומתן לקראת הקמת בית הדין הפלילי הבינלאומי. טרם מינויו האחרון עבד דוקטור שיינדורף בניו יורק כעורך דין במשרד מוביל בתחום הליטיגציה הבינלאומית. דוקטור שיינדורף אף לימד קורסים שונים בתחום המשפט הבינלאומי הפומבי באוניברסיטה העברית ובאוניברסיטת תל אביב. מאמריו, ביניהם כאלה העוסקים במערכת הדינים החלה בסכסוכים מזוינים בין מדינות לבין ארגונים לא מדינתיים, ובפסק דינו של בג"ץ בעניין מדיניות הסיכולים הממוקדים, התפרסמו בספרים וכתבי עת בינלאומיים מובילים. אוסיף ואציין כי דוקטור שיינדורף הינו בעל מומחיות מוכרת בעולם בתחום המשפט הבינלאומי. אני חייבת להגיד שרועי ואני נוסעים הרבה מאוד בעולם, וכמות האנשים הבכירים ביותר שבתחום שבאים לדבר עם רועי זה באמת דבר מרשים, והינו תוספת מקצועית חשובה ביותר לשירות המדינה בכלל ומשרד המשפטים בפרט בנושאים מורכבים אלה. אני אציג אולי את שאר הדוברים יותר מאוחר. דוקטור שיינדורף, בבקשה. שלום לכולם. אתם שומעים? כולם שומעים? יופי. אז קודם כל אני רוצה להודות לשביט על ההצגה המאוד מאוד מלבבת הזאת. אני מקווה שהדברים שאני אגיד יענו על הציפיות שהיא יצרה כאן. אני רוצה גם להודות למארגנים של הכנס החשוב הזה שהזמינו אותי לחלוק איתכם כמה מהמחשבות שיש לי או מהניסיון שאני צברתי בשנים האחרונות בעבודה עם ועדות בדיקה וועדות חקירה בינלאומיות. כמובן אני רוצה להודות לפיטר שהספר המצוין שהוא כתב נותן לנו את ההזדמנות בעצם להתכנס כאן כולם ביחד ולחשוב על כמה מהנושאים האלה באמת לטובת המשפט הבינלאומי, לטובת קידום שמירה על ערכים ורעיונות שאני חושב שכולנו מאמינים בהם. אני מקווה שאתם יכולים לראות את השקפים מאחורה. אני חושב שקשה לדבר על הנושא של ועדות בדיקה וחקירה בינלאומיות מבלי להגיד כמה מילים
כרקע לאופן שבו המשפט הבינלאומי בכלל התפתח ב-20 השנים האחרונות. השינויים האלה הם בסופו של דבר חלק, עומדים ביסוד חלק מהתהליכים שאנחנו רואים שמתרחשים ומקבלים ביטוי גם בתחום של ועדות הבדיקה הבינלאומיות. לענייננו, אולי ההתפתחות החשובה ביותר או ההתפתחויות החשובות ביותר הן ההתפתחות של המשפט הבינלאומי בצד המהותי, במיוחד בתחום המשפט הפלילי הבינלאומי. הרעיון שהמשפט הבינלאומי לא רק מסדיר את מערכת היחסים בין המדינות או מכיל או מטיל חובות על מדינות, אלא שהמשפט הבינלאומי יכול להטיל חובות גם על פרטים, ולא רק להטיל חובות אלא אפילו לאכוף אותם בכלים של המשפט הפלילי. בצד המוסדי אנחנו רואים במקביל להתפתחות הזאת התפתחות משמעותית של מנגנוני אכיפה חזקים יותר במשפט הבינלאומי. שוב, זה נושא שאפשר לדבר עליו שעות ארוכות, אבל רק ברמת הכותרת, מנגנונים כמו בית הדין הפלילי הבינלאומי או השימוש הגובר והנכונות הגוברת של מדינות להשתמש בכלים כמו סמכות שיפוט אוניברסלית כדי לאכוף את ההוראות של המשפט הבינלאומי, הם התפתחויות שעומדות ברקע של השימוש המוגבר אולי שאנחנו רואים בכלי של ועדות חקירה ובדיקה בינלאומיות. ולמה? אני חושב שאפילו ההיגיון מצביע על שני טעמים שאפשר לחשוב אליהם. קודם כל, כשהספקטרום של צעדים או של מנגנונים שקיימים, כולל העמדה לדין בבית דין בינלאומי או העמדה לדין באיזושהי מדינה לפי עקרונות של סמכות שיפוט אוניברסלית, אז ברור שהכלי של להקים ועדת בדיקה או ועדת חקירה נראה פתאום הרבה פחות פולשני ממה שאולי הוא נראה לפני 20 שנה. אם לפני 20 שנה זה היה בקצה של הסקאלה, היום זה אולי איזשהו צעד בדרך למשהו, וזה כאילו נראה פשוט יותר. הדבר השני הוא שהמוטיבציה גדלה, כי אם בעבר ועדת בדיקה כזאת יכלה להיגמר באיזשהו גינוי שהיה נשאר במישור הפוליטי, עם ההתפתחות של מנגנוני אכיפה משפטיים חזקים יותר, ועדות בדיקה כאלה יכולות בסופו של דבר, הממצאים שלהם יכולים להתגלגל או להשפיע גם בהליכים משפטיים בינלאומיים, ולכן המוטיבציה ליצור אותם והחשיבות של הממצאים שלהם וההשפעה שלהם בפועל יכולה להיות הרבה יותר גדולה. אני אומר כמה מילים מאוד כלליות לגבי מה לוועדות החקירה האלה. אני מניח שרוב האנשים שבאו לשמוע את הדברים יודעים ומכירים, אבל אני אומר, הרעיון של ועדות חקירה או בדיקה בינלאומיות זה איזשהו מנגנון שאמור לבדוק אירועים או סכסוכים בחסות בינלאומית. ויש גופים שונים במערכת הבינלאומית שיכולים למנות ועדות כאלה. כל מיני אורגנים של האום, למשל מועצת הביטחון יכולה למנות ועדת חקירה כזאת, וגם המועצה לזכויות אדם. והמועצה לזכויות אדם היא גוף שבשנים האחרונות מינה הרבה מאוד ועדות כאלה, ועל הוועדות האלה ועל העשייה של המועצה לזכויות אדם אני ארצה לומר כמה דברים בהמשך. עכשיו, לוועדות האלה יש שמות שונים, לפעמים קוראים לזה ועדת חקירה, לפעמים ועדת בדיקה, לפעמים ועדה לבדיקת עובדות, ו השמות חשובים, הם אמורים להגדיר, לתת מושג מה הוועדה עושה, אבל מה שבאמת חשוב, מה שהכי חשוב זה מה המנדט של הוועדה. כן, מה שבאמת מגדיר את הפעילות של הוועדה ואת הסמכויות שלה זה המנדט שאמור לתחום את תחומי העשייה שלה וגם להבהיר מה הסמכויות שהיא יכולה להפעיל. הוועדות האלה הן לא גופים משפטיים, הוועדות האלה הן לא בית משפט. הקביעות שלהן במישור הפורמלי הן לא מחייבות מבחינה משפטית. אבל אסור להתבלבל, במישור הציבורי הוועדות האלה נתפסות במידה רבה מאוד כקביעות משפטיות מוסמכות, והדבר במיוחד אם בתהליך עצמו מעורבים אנשים שיש להם מוניטין מאוד, מאוד גדול, ולכן למרות
למרות שבצד הפורמלי זה איזשהו תהליך אולי שנראה כאילו אין לו משמעות משפטית רבה, בפועל יכולה להיות להם משמעות לא מבוטלת. מה שאני רוצה לעשות בדקות שיש לי כאן זה לנצל באמת את ההזדמנות הזאת שאנחנו נפגשים, לדבר קצת על הניסיון שלי עם שתיים מהוועדות, עם שני סוגים של ועדות שאנחנו נתקלנו בהם, ולנסות לראות אם אפשר להפיק כל מיני לקחים או לחשוב מחשבות גם לגבי איך הכלי הזה יכול לשמש אולי בצורה טובה יותר במשפט הבינלאומי, וגם לגבי איך אנחנו כמדינת ישראל, איך נכון לנו להתנהל אל מול ועדות כאלה. ואני רוצה באמת לדבר על שני נושאים, על ועדת גולדסטון, הוועדה שעסקה במבצע עופרת יצוקה, ועל ועדת פלמר, הוועדה שעסקה באירוע הימי שהתרחש לחופי עזה במאי 2010, מה שמכונה המשט, אירוע המשט. אני חושב שאת הניסיון הישראלי בהקשר של דוח גולדסטון אי אפשר להבין בלי להכיר מעט יותר את המועצה לזכויות אדם, שהמועצה לזכויות אדם היא אותו גוף שמינה את ועדת גולדסטון. המועצה לזכויות אדם היא אורגן של האום, אחד היא גוף של האום, שמדווח, האום מחולק לכל מיני ועדות, יש שש ועדות, ואחת מהן הוועדה השלישית, והמועצה לזכויות אדם היא גוף משנה שמדווח לוועדה השלישית של האום. היא מורכבת מ-47 מדינות שחברות בה, ומתוכן תמיד באופן אוטומטי 27, 6, 8, רוב של המדינות, מדינות שמצביעות באופן אוטומטי כנגד מדינת ישראל, לא משנה מה הנושא שמונח על שולחן הוועדה, ואני מזמין אתכם לבדוק אותי בהקשר הזה. עכשיו, זה לא איזשהו סוד, כן? כל מי שעוסק בתחום הזה, הוא יודע שהמועצה לזכויות אדם היא גוף שהוא מוטה באופן מובהק נגד מדינת ישראל. הרקורד מדבר בעד עצמו, אתם יכולים לראות פה חלק מהנתונים, תסתכלו על מספר גינויים שישראל זכתה לו לעומת סודאן, סומליה, סוריה, לוב, אפגניסטן, איראן, הסטטיסטיקות של אחוז ההחלטות שעוסקות בישראל. ישראל היא המדינה היחידה שיש לה סעיף קבוע על סדר היום של המועצה לזכויות אדם. ישראל היא המדינה היחידה. זה לא כזה מלבב, אני יכול לומר לכם. ישראל היא המדינה היחידה שיש לה סעיף קבוע באג'נדה של המועצה לזכויות אדם. ישראל היא המדינה היחידה שמונתה ועדה לחקור רק פעולות שלה בסכסוך מזוין ולא פעולות של הצד השני. באמת יש למועצה רקורד מובהק, רקורד אנטי-ישראלי מובהק, והדברים הם עד כדי כך בוטים שאפילו מזכ"ל האום בעצמו מצא לנכון להתבטא בהתבטאות שאני חושב היא די נדירה בשנת 2007. אומר מזכ"ל האום, "The Secretary General is disappointed at the Council's decision to single out only one specific regional item given the range and scope of allegations of human rights violations throughout the world." כלומר, גם מזכ"ל האום אומר כך. עכשיו, אני אומר את הדברים, אני בעצמי נסעתי לז'נבה להשתתף באחת הישיבות של המועצה לזכויות אדם, ואני יכול לומר לכם שכאדם, לשבת מאחורי השלט, כישראלי, לשבת מאחורי השלט של מדינת ישראל, ולשמוע את הנציג הסורי, ואת הנציג הסודני, ואת הנציג של סרי לנקה, מטיף לנו מוסר לגבי, בנושאים של זכויות אדם, זה דבר הכי קרוב לסוריאליסטי שאפשר להרגיש. עכשיו, שלא תטעו, אני לא שייך למחנה שחושב שמדינת ישראל הכל מושלם, שאין דברים לשפר, שאין נושאים של זכויות אדם שצריך לעסוק בהם. אנחנו מדינה שמתמודדת עם אתגרים לא פשוטים, והנושאים הם בהחלט מורכבים. יכול להיות שמועצה לזכויות אדם, מעת לעת יכולה גם להידרש לעניינים של מדינת ישראל, אולי אפילו חלילה לגנות אותנו, אם זו דעתה. אבל אני חושב שאין ספק שמה שמתנהל במועצה לזכויות אדם הוא דבר שכל אדם שאכפת לו מזכויות אדם צריך לקום ולצעוק נגדו. הרעיון של זכויות אדם, שהוא נושא חשוב, נושא מקצועי, נושא משפטי,
מופקד בידיים של, בסופו של דבר בידיים של מנגנון פוליטי ציני שמוכוון כדי לקדם אג'נדות פוליטיות, הוא רעיון שהוא רע, הוא רע לזכויות אדם, הוא רע, הוא רע למי שאכפת לו וחשוב לו קידום של הנושא הזה, ובסופו של דבר הזמן שהמועצה מקדישה לעסוק שוב ושוב בנושאים של ישראל, הוא זמן שהמועצה לא מקדישה לעסוק בנושאים לא פחות חשובים ברחבי העולם. עכשיו, מועצת זכויות האדם היא זאת שמינתה את ועדת גולדסטון, אני לא אדבר, לא רוצה להאריך, הרקע של מבצע עופרת יצוקה, אני חושב מוכר פה לכל האנשים, אני כן אומר שוועדת גולדסטון היא ועדה, ואני מניח ששמעתם את הדברים כבר פעמים רבות, שמתחילתה לקטה, מעצם הקמתה לקטה בפגמים רבים מאוד, מהמנדט שמלכתחילה היה מנדט חד צדדי, חברי הוועדה שהתבטאו רק ימים ספורים לפני המינוי שלהם, כבר התבטאו לגבי השורה התחתונה של המסקנות של הנושאים שהם התבקשו לבדוק, אבל גם בצד המנהלי אפילו, לוח הזמנים הצפוף שניתן לוועדה כדי לבדוק את הנושאים, כוח אדם מצומצם, חוסר במידע, כל הדברים האלה הם מתכון בטוח לתוצאה רעה מאוד, ואכן התוצאה הייתה רעה מאוד. אבל משהו שאני חושב שאנשים לא מכירים מתוך השיח הזה על דוח גולדסטון, והוא מאוד מעניין, וזה אני הסתכלתי לקראת המפגש פה על שני דוחות אחרים של ועדות בדיקה וחקירה שהקימה המועצה לזכויות אדם רק בשנה האחרונה, אחת לבדוק את מצב הדברים בלוב, ואחת לבדוק את מצב הדברים בסוריה. עכשיו, אני חושב שעצם זה שאנחנו שמים על שקף אחד את ישראל, סוריה ולבנון, זה כבר מעורר אצלי איזה קושי, כן? כי הרי אין מה, כל אחד יודע שמבחינה מהותית אין מה להשוות בין המבצע שישראל ניהלה ברצועת עזה לבין הדברים שמתרחשים בסוריה או בלוב. כל אחד גם בחדר הזה אני משוכנע שהוא יודע שמערכת המשפט הישראלית, או שאין איזשהו מקום להשוואה בין מערכת המשפט הישראלית לבין מה שאולי אפשר לכנות אותו מערכת משפט אם בכלל בלוב או בסוריה. אבל מעניין מאוד מה הייתה השורה התחתונה, והדברים, הדברים בהיקף ההרוגים, במוטיבציות, בסוג הדברים שמתלוננים עליהם, שמתרחשים, כן? מעשי האונס הנוראים שקרו מאות אלפי או עשרות אלפי אנשים שגורשו מבתיהם. מה הוציאה המועצה או הוועדות בדיקה שמינתה המועצה לזכויות אדם? מה השורה התחתונה שלהם ביחס ללוב וביחס לסוריה? השורה התחתונה, אנחנו צריכים לפעול כדי לעודד את ממשלת סוריה ולעודד את ממשלת לוב להקים מנגנונים פנימיים אצלם בתוך מערכת המשפט שלהם כדי לשפוט או לחקור ולבדוק טענות בדבר הפרות של דיני זכויות אדם. מה לגבי ישראל? לגבי ישראל, בית הדין הפלילי הבינלאומי צריך לפתוח בחקירה, מדינות צריכות להפעיל סמכות שיפוט אוניברסלית, מערכת המשפט הישראלית היא לא טובה, כן? דוח גולדסטון, מי שקורא, מערכת המשפט הישראלית לא עומדת בסטנדרטים בסיסיים. עכשיו, אני אומר שוב, אפשר להגיד הרבה דברים על מדינת ישראל, אנשים יכול להיות להם דעות שונות, אבל אני חושב שהדבר הזה מדבר בעד עצמו. אני חושב שקשה מאוד להשוות את מערכת המשפט הישראלית למערכת המשפט במדינות כמו סוריה ולוב. מה בכל זאת יכולה מדינה לעשות כשהיא צריכה להתמודד עם הדברים האלה? אני אקצר כי הזמן קצר. מאוד חשוב לעשות את הדברים שאנחנו ממילא עושים. לחקור כמו שצריך ולבדוק כל תלונה שמעלים נגדנו כדי שאנחנו נדע לעצמנו אם היינו בסדר, ואם לא היינו בסדר נעמיד לדין ונטפל בהפרות, ולפעול בשקיפות כלפי העולם, לספר את הדברים שאנחנו עושים, כי הרבה פעמים יש פער בין האופן שתופסים אותנו לבין האופן שבו אנחנו, לבין המציאות, לבין הדברים כמו שהם. ובהקשר הזה אנחנו עשינו מאמצים גדולים יחד עם שביט והצוות כולו לפרסם באנגלית את התוצאות של חלק מהחקירות ושל כל העשייה שנעשית כאן במדינת ישראל כדי שאנשים בעולם יוכלו לקרוא, ואכן הדברים האלה אתם יכולים לראות פה על הטיימליין קיבלו ביטוי בכמה עבודות של ועדות המשך לוועדת גולדסטון,
אמנם גם מתחו ביקורת מסוימת, אבל גם נתנו לנו בסך הכל ציון עובר לגבי העשייה של מערכת המשפט שלנו מבחינת הבדיקות והחקירות של כל הטענות שהועלו בדוח גולדסטון, ובסופו של דבר הדברים האלה קיבלו ביטוי גם באותו מאמר שהשופט גולדסטון מצא לנכון לפרסם, שחוזר בו מעיקרי האשמות שהוא הטיח בנו בדוח הרע שהוא והצוות שהוא עבד איתו פרסמו. אני רוצה לעבור, כדי להראות שהדברים לא חייבים להיות ככה, הדברים יכולים להיות אחרת, לתת דוגמה של סוג אחר של ועדה, שגם איתה התמודדנו, שאני חושב ממחישה שהעולם לא חייב להיות כזה, זה לא נגזר עלינו שהעולם יהיה כזה רע, וזה ועדת פלמר שעסקה במשט, אני אדלג על אירוע המשט, כולם מכירים, במקרה הזה ישראל הקימה ועדת בדיקה בראשות שופט בית משפט עליון, ועדה שהיו בה גם מרכיבים בינלאומיים, משקיפים זרים, יועצים מטובי המומחים בעולם בתחום המשפט הבינלאומי הימי, ללא ספק אם תשאלו כל אדם שעוסק בתחומים האלה, היועצים האלה יהיו בכל רשימה של חמשת האנשים המובילים בעולם, הם יופיעו כמומחים, אבל אני פחות רוצה לדבר על ועדת טירקל ויותר על ועדת פלמר. ועדת פלמר הורכבה בצורה אחרת, היוזמה להקים אותה הייתה של מזכ"ל האו"ם. המנדט שלה היה מנדט מאוזן, הוא נכתב בהתייעצות עם הצדדים שהיו מעורבים. בצוות עצמו של ועדת פלמר היו בנוסף לג'פרי פלמר, שהוא ראש ממשלת ניו זילנד לשעבר, אבל מומחה בעצמו בתחום דיני הים, והנשיא אלוורו אוריבה, הנשיא לשעבר של קולומביה, היה נציג ישראלי ונציג טורקי שאפשרו לוועדה נגישות למידע ויכולת להבין ולקבל תמונה יותר שלמה של הפרספקטיבות של הצדדים השונים שמעורבים. ניתן לוועדה לוח זמני מספק ומשאבים מספיקים כדי לערוך חקירה או בדיקה רצינית ויסודית, ובתוך המנדט הובנה הרעיון שהוועדה, מה שהיא צריכה לעשות זה קודם כל לקבל את הממצאים של החקירות והבדיקות שנעשו גם בישראל וגם בטורקיה, כדי שאלה ישמשו בסיס עובדתי יותר מוצק ורציני לעבודה שלה. ולכן בסופו של דבר ישבה הוועדה והסיקה את המסקנות, אני לא אכנס לכל המסקנות המשפטיות שלה, בגדול המסקנות המשפטיות מקבלות את העמדה הישראלית העקרונית לגבי הזכות להטיל סגר ימי ולאכוף אותו, כפי שאכן נעשה, אבל גם לא כל המסקנות של הוועדה. הוועדה גם הייתה לה ביקורת על ישראל לגבי האופן שבו בוצעה פעולת ההשתלטות, וגם שאנחנו לא מסכימים עם כל דבר שכתוב בדוח של הוועדה, אנחנו עדיין חושבים שהתהליך הזה של ועדת פלמר הוא תהליך הרבה יותר רציני, הרבה יותר ראוי והרבה יותר לגיטימי מאשר התהליך של ועדה כמו ועדת גולדסטון. אני אסיים בכמה רעיונות מבחינת לקחים והמלצות, גם אולי במישור הבינלאומי לאנשים שאכפת להם מוועדות בדיקה, מה כדאי לחשוב ומה כדאי ללמוד מתוך הניסיון הזה, וכמה מילים אולי גם על מה אנחנו יכולים ללמוד לעצמנו מהדברים. אז ברמה הבינלאומית הייתי אומר, אחד, חייבים לעשות רפורמה במועצה לזכויות אדם, זה אין ספק. מבחינת ועדות בדיקה, אני חושב שהרעיון של לייצר מנגנונים שיש בהם שיתוף פעולה עם המדינות שהן מעורבות, שלוקחים בחשבון את החקירות ואת הבדיקות ואת העשייה בתוך המדינה, הוא רעיון חשוב מאוד. הרעיון של לקבוע מנדט מאוזן והוגן, לתת מסגרת זמן מספיקה ולתת אמצעים מספיקים, הוא גם רעיון חשוב. הרעיון של להיצמד למנדט שוועדה קיבלה, ולא להפוך ועדה שנועדה לקביעת עובדות לוועדה שפתאום הופכת למין איזה בית משפט ציבורי כזה. הרעיון של למנות חברים שהם חברים מקצועיים ונטולי פניות, אלה כמה מהדברים שאני חושב בסופו של דבר יהפכו את אותו מנגנון לבדיקת עובדות לכלי טוב יותר, כלי שאפשר יכול לקדם ולקדם בצורה יותר טובה ביחד עם מדינות ולא בצורה שראינו בדוח גולדסטון. לעצמנו אני חושב כמה רעיונות שהם חשובים, אנחנו צריכים לעשות את הדברים שאנחנו ממילא עושים, אבל גם בשים לב להתפתחויות האלה במשפט הבינלאומי, אנחנו צריכים לחקור אירועים כשמתעורר חשד, כשמתעורר חשש, כשיש תלונה, אנחנו צריכים לחקור ולבדוק בעצמנו, בשביל עצמנו, כדי שנדע שאנחנו אכן מתנהלים בצורה ראויה.
אנחנו צריכים לא לחשוש מלקיים שיח עם הקהילה הבינלאומית. אנחנו מאמינים בדברים שאנחנו עושים, אנחנו יודעים להסביר אותם, ואנחנו צריכים להיות מוכנים להסביר אותם, במגבלות שגם שביט דיברה עליהם, כאילו אל מול גופים שהם הוגנים ושאפשר לקיים איתם שיח אמיתי. הרעיון של שקיפות, שהוא מתחבר לרעיון הזה, לא לפחד לומר, להציג את הדברים, לחשוף את מה שקורה אצלנו, גם אם הוא לא תמיד מושלם, האמת לגבינו היא תמיד הרבה הרבה יותר טובה ממה שאומרים וחושבים עלינו בעולם. תודה רבה. תודה רבה לרועי. הדברים פה מוצגים כמובן על ידי כולנו על קצה המזלג. אני חושבת שהיינו יכולים ימים שלמים להסביר את הדברים. תודה, אנחנו צריכים לטפל בוועדות בוועדה הבאה ובוועדות הקיימות. אבל תודה רבה רועי. דוקטור עמיחי כהן מלמד משפט בינלאומי בפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו, והוא גם עמית מחקר במכון הישראלי לדמוקרטיה. תחומי המחקר שלו הינם המשפט הבינלאומי ההומניטרי ומשפט הביטחון הלאומי של ישראל. ספרו Israel's National Security Law, Political Dynamics and Historical Development יצא לאור בשנה שעברה. דוקטור כהן העיד בפני ועדת טירקל בנוגע לחובת החקירה של חיילים בנוגע לחשדות להפרת המשפט הבינלאומי ההומניטרי, ואף פרסם ביחד עם פרופסור יובל שני נייר עמדה בנושא זה בהוצאת המכון הישראלי לדמוקרטיה. כמובן שאנחנו עוקבים אחרי הפרסומים של דוקטור כהן, כמו גם של אחרים בתחום, ושואבים מהם ידע רב ותובנות. אני רק, לפני שיתחיל דוקטור כהן, אני רק רוצה להגיד, המדיניות שלנו במשרד המשפטים, אני לא רוצה לדבר על גבי הגופים האחרים, אבל אני לא בטוחה שזה שונה. כל דבר שנכתב על דברים שנעשים במדינת ישראל או על ידי גורמים ישראלים, בין אם זה על ידי פרופסורים למשפטים, בין אם זה על ידי NGOs מכל הקשת, אנחנו משתדלים לקרוא, אנחנו משתדלים לבדוק. כמו שאמר רועי, הרבה דברים טובים אנחנו עושים, חלק מהדברים מצריכים בדיקה, ואנחנו עושים זאת, ואנחנו עושים זאת בשקיפות. וחלק מהתסכול הרב שיש לנו, שלמרות שזאת דרך הפעולה שלנו וככה פועלת המדינה, עדיין הוועדות האלה מוטות. אבל דוקטור כהן, בבקשה. תודה רבה שביט, ותמיד נעים לשמוע שמישהו קורא את מה שאתה כותב, לא מובן מאליו בכלל. אז יש, היה פעם איזה משחק כדורגל בין נבחרת מוקדמות של, אני חושב, הסיבוב הראשון של אליפות אירופה בשעה 3 אחרי הצהריים. אני חושב שפורטוגל הפסידה נדמה לי, ואז מאמן פורטוגל אמר, וזה המשחק היה ב3 אחר הצהריים, ומאמן פורטוגל אמר, אל תתפלו, 3 אחרי הצהריים זה לא זמן לעשות משחק כדורגל. בוודאי ש3 אחרי הצהריים, אני לא יודע אם זה זמן לדבר על משפט הבינלאומי, אבל אם אנחנו כבר כאן, אז אם כן, אני גם רוצה להצטרף לכל הדוברים שלפניי, לברך את פיטר ברקוביץ' על ספר מצוין, מעניין, קרי, ומבהיר נקודות שהן נקודות שאנחנו מתמודדים איתן, ולפעמים כשאנחנו כותבים עליהן מרגישים שאנחנו מסתרבלים בינינו לבין עצמנו, וכותבים בצורה מאוד מסרבלת. הנה, אצלו זה יוצא כתוב ונקי כך בצורה מאוד בהירה ושווה. זה בהחלט מעורר קנאה מבין אלה מבינינו שעוסקים בנושא הזה. אני רוצה להתחיל בהבחנה אנליטית אולי מסוימת, והיא שצריך להבחין, הרבה דוברים דיברו על זה, אני חושב שכדאי לשים את זה על השולחן, צריך להבחין בין השימוש במשפט הבינלאומי משיקולים פוליטיים, שנעשה כמובן, לבין שאלת השיניים של המשפט הבינלאומי. כלומר, אפשר בהחלט לטעון שהשימוש במשפט הבינלאומי על ידי גופים מסוימים נעשה משיקולים פוליטיים, על מנת לקדם ביקורת, משיקולי שלילת מדינת ישראל. לזה אין הרבה קשר לשאלה האם למשפט הבינלאומי כפי שהוא מופעל, ואולי מסיבות פוליטיות, יש שיניים או אין שיניים. כלומר, בהחלט יכול להיות שהמשפט הבינלאומי מופעל משיקולים פוליטיים
ועדיין מדינת ישראל צריכה להתחשב בו, כי יש לו שיניים. אני תמיד אומר לסטודנטים שלי שהשאלה אם הם חושבים, כשאני נותן את המשפט בינלאומי, לא דיני מיסים, אני נותן להם משל, גם אם אתם חושבים שמערכת המס במדינת ישראל מושחתת, מעוותת ומעודדת אי עבודה, אין לזה שום קשר לשאלה האם עדיין צריך לשלם מיסים במדינת ישראל, או כלומר, האם תהיו כפופים לעונש אם לא תשלמו מיסים. אז אם כן, צריך להבחין בין שתי השאלות. ובהחלט ניתן לטעון, בטענה שאני חושב מופיעה אצל פרופסור ברקוביץ', שחלק מהפעלת המשפט הבינלאומי נעשית משיקולים פוליטיים. כלומר, יש ביקורת פוליטית על מדינת ישראל, ועל מנת לייצר לגיטימציה לביקורת הזו, נאחזים בטיעון משפטי. אגב, טענה שהכל נעשה מהכיוון הזה, אפשר לטעון נגדה, אבל זה סוג טענה אחד. סוג טענה שני שצריך להתמודד איתו הוא, נניח שאתה צודק, אבל מה עושים עם זה? זאת אומרת, אוקיי, באו עם שיקולים פוליטיים, ייצרו איזשהו מצג משפטי, עובדה משפטית על השולחן, עכשיו צריך להתמודד איתה. אז אני רוצה לדבר קצת על שתי השאלות. ראשית אני אומר משהו, אני חושב, לגבי מסקנה שאולי היא מסקנה, איך נאמר, חתרנית קצת של קריאה בספר של פיטר ברקוביץ', כי אני סיימתי את הספר ואמרתי, רגע, בשני המקרים שבהם עוסק בעיקר הספר, וזה גם ועדת גולדסטון וגם המשט, ועדת פלמר, בסיכומו של דבר התוצאה בעצם לא כל כך נוראה, מכיוון שהגיע השופט גולדסטון ואמר, חטאתי אביתי פשעתי, ובאמת הדוח גולדסטון באיזה פינה, והגיע פלמר ואת נושא המשט גם כן די שם. יש פה איזה לקח, והנקודה היא זו, גם הגופים הפוליטיים שמנסים להשתמש במשפט לצורכי לגיטימציה נוטלים על עצמם סיכון, כי משעה שאתה מכניס שיקולים פוליטיים לתוך המסגרת המשפטית, אתה צריך גם לעמוד בתנאים של המסגרת המשפטית, ולמסגרת המשפטית יש תנאים, למשל עצמאות. אני הייתי בניו זילנד בקיץ באיזה כנס בינלאומי, וניגש אליי אדם גבוה, מבוגר, טוב מראה, ואמר לי, הלו, I'm Jeff Palmer. אמרתי לו, עכשיו פרופסור למשפט בינלאומי באוניברסיטת ויקטוריה, אמרתי לו, הלו, you're very famous in Israel, הוא אומר לי, oh no, I'm supposed to be impartial. זאת המשמעות של המשפט. הוא משפטן, וברגע שאתה מפקיד את הטיעונים הפוליטיים שלך בידי משפטנים, אז למשפט יש את היתרונות שלו, את המסורות שלו, את עקרון העצמאות, עקרון חוסר הפניות, עקרון האינטגריטי המשפטי. לכן דווקא למדינת ישראל יש פה מה להגיד. ועל כן הייתי אומר, בקריאה חתרנית, אני קורא קצת הספר של פיטר בתור מניואל, לא בתור ביקורת. איך בכל זאת? אוקיי, אנחנו נמצאים בפני מצב, הגופים האלה, כן טוב, לא טוב, כן פוליטי, לא פוליטי, מנסים להשתמש במשפט הבינלאומי על מנת לבקר אותנו. אז מה עושה? הנה, יש לנו פה מניואל, ספר הדרכה, אז מה נעשה עם הדבר הזה? בוא נשים על השולחן את הטיעונים המשפטיים. בוא נשים על השולחן את שאלת העצמאות של הגוף, את שאלת חוסר הפניות של הגוף. בוא נראה איך משתמשים בזה. יש עוד דוגמאות לדבר הזה. למשל, כאשר ניסו, ושוב, מסיבות פוליטיות, להעמיד לדין פוליטיקאים ישראלים מכוח סמכות אוניברסלית בבית משפט ספרדי, מכוח עקרון הסמכות, אני לא רוצה להיכנס לכל העניין הזה, בסיכומו של דבר בית משפט גבוה בספרד הוציא החלטה שלפיה אכן מדינת, זה היה בעניין הסיכול הממוקד של סלח שחדה, בסופו של דבר בית משפט בספרד הוציא מסקנה ואמר, לא, אנחנו לא צריכים להתעסק בזה, מדינת ישראל יש לה מערכת חקירות עצמאית. נכון שזה היה משפט, ועצם זה שהיה משפט מעצבן אותנו, כי מה פתאום מעמידים פה, והשימוש בהליך המשפטי, התניעו את ההליך המשפטי מסיבות פוליטיות, אבל בסופו של דבר התוצאה המשפטית הייתה תוצאה נכונה ורצויה. אז אם כן, את זה אני חושב צריך לשים על השולחן. זאת נקודה אחת. עכשיו נקודה שנייה, וזה לגבי נושא השיניים. עכשיו גם זה נאמר פה, אני חושב שלירון ליבמן אמר, אולי פיטר ברקוביץ' בעצמו, אני כבר לא זוכר, אולי אתם אחרי יום שלם עדיין עוקבים, אני אחרי יום שלם שזה כבר מתבלבלים לצד הדוברים, והיא שמדינת ישראל איננה ארצות הברית.
וזה חשוב לזכור, זאת אומרת, לפעמים אנחנו במערכת הבחירות הנוכחית, אנחנו קצת מתבלבלים, אנחנו כולנו מעורבים במערכת הבחירות באוסטרוויץ, זה הנשיא שלנו, מי יהיה הנשיא הבא, זה יוחלט שלנו, בשביל... אבל כדאי לזכור שמדינת ישראל אינה אוסטרוויץ במובן הבא. לארצות הברית יש את האפשרות לבוא ולומר, סורי, תעשו מה שאתם רוצים, אנחנו לא חושבים ככה, וזהו. למדינת ישראל אין תמיד את האופציה הזאת. כלומר, ברגע שמגיעה מסקנה משפטית, והרבה מדינות בעולם, זה חשוב להבין, קובעות את נקודת העמדה הדיפלומטית שלהם, קובעות אותה על פי איזושהי נקודת מוצא משפטית. כלומר, אם הן משתכנעות, ולא חשוב כרגע מאיזו סיבה הגיעו למסקנה הזאת, אם הן משתכנעות שמדינת ישראל נוקטת בשיטה שאיננה נכונה מבחינה משפטית, עכשיו יש בעיה קשה לשכנע אותם אחרת. כי נקודת המוצא שלהם היא נקודת מוצא משפטית. ובעניין הזה מדינת ישראל צריכה להתמודד. וכפי שאמר כאן רועי, ואני אומר את זה רק בקצרה, שאלה מרכזית בעניין הזה היא שאלת החקירות. כלומר, מחסום הגנה חשוב בפני התערבות בינלאומית, בפני הפעלת שיניים של המשפט הבינלאומי, היא ההוכחה שמדינת ישראל חוקרת כראוי פנימה, בודקת האם אכן היא עומדת בדרישות המשפט הבינלאומי. ושאלת החקירה היא שאלה שעמדה במוקד איזה דיון שעדיין לא הסתיים, הוא עדיין דיון פתוח בפני ועדת טירקל. הדיון בעצם התחיל אחרי ועדת גולדסטון, כאשר כמה משפטנים, לירון בנימוס רמז לזה בלי להזכיר שמות, אז אני עודה ואתוודה, הוא אמר שהוא כתב מאמר בעיתון, נגד, היה נגדי, כן? זה כאשר... העמדות שלי, כן, כמובן. אני אגב לא ציטטת נכון, לא כתב שצריך ועדת חקירה ממלכתית, אבל לא משנה, זה לא. אחרי ועדת גולדסטון כתבו, מספר משפטנים סברו שראוי שמדינת ישראל, ואני לא רוצה להיכנס לדיון משפטי, ציבורית וכו', ראוי שמדינת ישראל תקים איזושהי ועדת בדיקה, רעיון שנדחה אחרי ועדת גולדסטון, אבל אומץ כמובן אחרי המשט, זאת אומרת מדינת ישראל כן הלכה בכיוון הזה, והשאלה המרכזית שעומדת בפני ועדת טירקל היום, זו שאלה עדיין פתוחה, ועדת טירקל לא מפרסמת את המסקנות, כבר תקופה ארוכה, אני חושב, כמעט שנתיים היא יושבת על המדוכה, והיא האם השיטה שבה צה"ל חוקר חשדות להפרת דיני מלחמה של חיילים היא שיטה ראויה. אני אומר ממש במבזק כעת, איפה הבעיות? לא בהכרח כל מה שאני אומר עכשיו הוא, אני חושב שזה חד משמעית פסול, רק להציג בפניכם על מה הביקורת הבינלאומית, מה הבעיות בשיטה ש... צה"ל מפעיל לחקירת חשדות שחיילים מבצעים פשעי מלחמה או הפרות של הדין הבינלאומי. ושוב אני אומר, הדבר הזה חשוב גם לנו כמובן, אנחנו רוצים לדעת שאנחנו בסדר, שהחקירות מתנהלות כמו שצריך, וזה חשוב גם כלפי העולם, כי זה חוסם התערבות בינלאומית. אם אתה חוקר את עצמך כמו שצריך, העולם נוטה להתערב פחות. והבעיות הן בכמה מישורים, אפשר לחלק את זה, אני ככה חלוקה מתודית כזאת, אל תתפסו אותי במילה, אבל אני חושב שזה יותר בהיר, אם מחלקים את זה, לפי רמת החייל שמפר, כן, או איפה נמצאת ההפרה. בוא נתחיל מלמטה, כן, אז יש חייל שמפר איזושהי פקודה, כן, אותם חיילי גבעתי שאמרו לילד לבדוק את התיקים. פה פחות או יותר אין בעיה עקרונית, נורמטיבית, מדינת ישראל די חוקרת את זה. הבעיה היא כמובן, וזה שוב, לירון ליבמן רמז לזה, הבעיה היא כמובן שיש בצה"ל איזושהי שיטה שנקראת, שנקראת תחקיר מבצעי, והיא שהרבה פעמים לפני שמתחילה חקירה פלילית נותנים ליחידה לחקור את עצמה, ואז כשנותנים ליחידה לחקור את עצמה אז הרבה פעמים הגרסאות משתפשפות, כלי הנשק חוזרים כל אחד למקומו ומתנקים, ואז אם אי פעם מחליטים להתחיל חקירה פלילית אחרי זה, האפשרויות לעשות את זה נעלמות. אז זו בעיה אחת. בעיה אחת, ובהרבה צבאות בעולם כמעט ואין תחקירים מבצעיים, או אם יש, הם מוגבלים מאוד מאוד, גם את זה לירון
ככה שוב בנימוס, רמז במוגבלים מאוד בזמן, צריך תוך 24 שעות לתת תשובה, 48. בישראל לפעמים התחקירים נמשכים חודשים, ואז כמובן. בעיה שנייה, ושוב, אני לא אומר בהכרח כל אחד מהדברים הוא העמדה שלי, אני רק רוצה להבהיר איפה נמצאת הביקורת הבינלאומית. בעיה שנייה היא, וזה בדרגת הביניים אולי יותר של הפיקוד האמצעי ככה, הפיקוד המבצעי, זה שהפצ"ר הוא בעל כובע כפול. הפרקליט הצבאי הראשי במדינת ישראל הוא גם היועץ המשפטי הראשי של הצבא, והוא גם מחליט על פתיחה בחקירות. אני כבר מסיים. כן. לא, לא, 100%. כן, זהו. סתימת פיות. זה הסוג הביקורת השני שהופיע בכמה מקרים, וברורה פה הבעיה, כן, יש פה איזשהו חשש לניגוד אינטרסים, שהאדם שנתן את העצה איך צריך להתנהג הוא זה שבסופו של דבר מחליט האם צריך לפתוח בחקירה. כמובן יש לזה פתרונות ארגוניים בתוך הצבא, אני לא, שוב, אין לי זמן אז אני לא יכול להיכנס לכל, אבל זה כיוון הביקורת השני. וכיוון הביקורת השלישי והאחרון זה נושא חוסר הביקורת בעצם במדינת ישראל על כל מה שמעל הפרקליט הצבאי הראשי. כלומר, הפרקליט הצבאי הראשי הוא בסוף של חייל. הוא חייל, אז הוא לא יכול לחקור דרג מדיני, ואף אחד לא בעצם מבצע. יש בגץ, תיאורטית אפשר לפנות לבגץ, אבל בגץ זה כלי בעייתי בנושאים האלה, ושוב, לזה אין לי זמן להיכנס. שוב, את הביקורת המלאה אני לא אפתח כאן, וגם את הדיונים המלאים זה לא המקום והזמן, זה השבוע הזה ש... דיברתם עליו קודם, נכון? אז פעם, לא. אבל אני רק אסכם ואומר בצורה הזו. ועדת טירקל, הוועדה שאמורה לפרסם את ההמלצות שלה בנוגע לאיך צריכים להתבצע החקירות, ועדת טירקל, העיקרון המנחה אותה, אני חושב שזה עיקרון נכון, הוא עיקרון כפול. ראשית, אנחנו בשביל עצמנו צריכים לדעת שהחקירות מתנהלות כמו שצריך. אנחנו רוצים לדעת, והיה מחנך הקדוש. כלומר, קודם כל, אנחנו בסדר. אבל יש פה דבר נוסף, והוא אנחנו צריכים להראות כלפי חוץ, צריכים להראות שאנחנו נאמנים להתחייבויות שלנו לקיים חקירות כמו שצריך, לבדוק את עצמנו עד הסוף, ולצורך זה יש כללים, ואם לא עמדו בסטנדרטים מסוימים עד כה, אפשר לתקן את זה, זה לא נורא. אפשר לתקן את זה, והתיקון של הדבר הזה בהחלט יביא, אני חושב, גם לעמדה טובה יותר כלפי חוץ, גם במישור שרועי דיבר עליו, גם כלפי הוועדות הללו. זאת אומרת, בסופו של דבר, המעמד של מדינת ישראל בנושא הזה התחזק. סליחה על החריגה מהזמן, תודה רבה. תודה רבה, האמת היא שאני חושבת שבטח קשה לכולנו לא להגיב על דברים אחד של השני, אבל אנחנו בטח לא נוכל לעשות את זה בזמן הקצר פה. תודה רבה לדוקטור עמיחי כהן. הדובר האחרון שלנו, פרופסור ג'רלד שטיינברג, אני בטוחה שכולם מכירים אותו ואת העבודה שלו ושל ה-NGO. פרופסור ג'רלד שטיינברג מהפקולטה למדעי המדינה באוניברסיטת בר אילן הקים בין היתר את התוכנית למשא ומתן ודיפלומטיה באוניברסיטת בר אילן. בנוסף, פרופסור שטיינברג הוא נשיא ומייסד הארגון הבלתי ממשלתי NGO מוניטור. פרופסור שטיינברג פרסם לא מעט מאמרים, ביניהם הפרסום האחרון שפרסם במשותף עם הגברת הרצברג ומר ברמן בכותרת Best Practices for Human Rights and Humanitarian NGO Fact Finding. זה פורסם על ידי Needs of Law Specials שיצא לאור השנה. אגב, אני אמרתי בחוץ לפרופסור שטיינברג שזה אזל באמזון, מה שמעיד על חשיבות הנושא, אגב, חשיבות ומרכזיות הנושא אצל אנשים רבים. גם אחרי כל הדברים שכותב פרופסור שטיינברג, כמובן אנחנו עוקבים בעניין רב. תודה רבה. אני בעצמי לא מספיק לעקור כי יש כל כך הרבה נושאים. דני, אם אתה יכול לעזור לי, אני משתמש בפאורפוינט א' כי אני קצת בג'טלייג אחרי מסע הרצאות בחוף לחוף בארצות הברית, וגם על מנת לנסות לא לחרוג יותר מדי מהסוגיה לפנינו, כי כל הסוגיות מאוד מרכזיות וחשובות. אני מתחיל בזה שאני אומר שלעומת כל החברים שלי בפאנל וחלק גדול מהמרצים, אני לא משפטן. אז יש לזה הרבה חסרונות, קצת יתרונות.
אני מסתכל בסוגיות האלה ממבט של... אני מסתכל על הנושאים האלה ממבט של פוליטיקה. יש, אנחנו מבחינים, איפה אני, אנחנו מבחינים בין גישות נורמטיביות, הרצוי, ויש הרבה דברים שרצויים, רואי, לדעתי, אין סיכוי לשנות את ההרכב והפעולות של הוועדה לזכויות האדם, המועצה לזכויות האדם, כי זה גורם פוליטי, וצריכים להתמודד עם זה. ולכן אני הולך עכשיו לנתח את ועדות החקירה, כמובן כולנו היום מתחילים עם גולדסטון, אני אשתדל להוסיף במיוחד את הרקע לגולדסטון, וגם מדבר על גולדסטון, וגם כמובן מה למדנו מוועדת פלמר, ועדת טוקו, ועדת פלמר, והוועדה לבדיקת ההתקפות, או מה שהיה לגבי בעזה לפני ועדת גולדסטון, שהיה תחת הסמכות של המשכ"ל ברור. אני מתחיל, כמו שאמרתי, ברקע, ואני מתחיל אולי קצת בסוף. זאת אומרת, המאמר שהשופט גולדסטון פרסם באפריל, אני חושב באחד באפריל או 31 במרץ, בוושינגטון פוסט, שבו הוא אומר ממש בלשון מטה, If I had known then what I know now, the Goldstone report would have been a different document. The investigations published by the Israeli military, recognized by the UN Committee's report, indicate that civilians were not intentionally targeted. זה הבסיס לטענה של פשעי מלחמה. Intentionally targets, וזה מה שנקרא הדחיה, דוקטרינת דחיה, וכל מיני מקומות זה מופיע, שאם היו כוונות מההתחלה להרוג אזרחים חפים מפשע, זה מהווה את הבסיס לטענות של פשעי מלחמה, ולא היה בסיס. עכשיו, אפשר לפרוש את זה, וגולדסטון בעצמו, בשיחות שלי איתו, הוא משתדל להגיד שני דברים ביחד. א', אם הייתה שיתוף פעולה, ממשלת ישראל הייתה משתפת פעולה איתי לפני כן, הייתי יודע את הדברים האלה לפני כן. מצד שני, ברור שהדוח, כמו שלא זוכר אם זה רואי או שביט שהזכיר, שהדוח נכתב בזמן מאוד קצר, ולכאורה יש 36 מקרים שהם בודקים, זה בלתי אפשרי, לא חשוב איזה מצב, איזה מדינות, זה היה מאלף עטף לא ועדת חקירה, אלא קבעו את התוצאות לפני שהתחילו. למה? ולכן אני מגיע למסקנה, לא רק מזה, אלא גם מדברים אחרים שאני הולך להגיד כאן, שלא היה משנה, כמו שאני חושב שהשגריר גבריאלה שלו אמרה לפני כן, שאני מסכים עם זה אולי מסיבות שונות, שלא היה משנה אם ממשלת ישראל הייתה משתתפת פעולה או לא, מהסיבות שאני מפרט עכשיו. קודם כל, אם מסתכלים בדוח גולדסטון, ובאמת קוראים את זה, עוברים דף דף, רואים שכמעט בסוף כל דף יש הערה מקום, יש פוטנוט. ויש יותר מ-500 פוטנוט לארגונים לא ממשלתיים. מ-Human Rights Watch, אמנסטי, על האק, וכל מיני ארגונים פלסטינאים, ישראלים, וזה ערבוביה. זאת אומרת שהם לא בדקו רוב הטענות בעצמם. אם זה כתוב על ידי ארגון כמו אל-חק, או אמנסטי, או Human Rights Watch, או בצלם, או שוברים שתיקה, זה כבר עובדה מספיקה. נכון שהם ירדו לעזה וגבו קצת עדויות, אבל זה היה באותם אנשים, פחות או יותר לגבי אותם טענות שכבר דווחו על ידי אותם NGOs שהיו מאוד פעילים בזמן המלחמה. אז בתוך 500 עמודים יש בערך 500 ציטוטים מאותם ארגונים. בלי הארגונים לא היה דוח גולדסטון. אני אומר יותר מזה. מי זה שופט גולדסטון חוץ מזה שהוא היה שופט בדרום אפריקה, ואף אחד לא יכול לשלול את זה, בזמן המעבר מאפרטייד? אבל גם הוא היה חבר בהנהלה, בבורד של Human Rights Watch, שמאז ועידת דרבן, מאז ועידת ג'נין, הם היו בין המובילים בכל התהליכים האלה לשימוש במערכת המשפטית הבינלאומי. הוועדת האום, ועדות האום והבית משפט הבינלאומי לפלילים וכו', פשעי מלחמה, כל המנגנונים האלה היו תמיד המטרה של Human Rights Watch, המנהיגים
קן ראת' היושב ראש וראש האגף המזרח תיכוני, גברת סרה לאה ויצטן, תמיד כל הדוחות שלהם מסיימות וצריך להעמיד את הפושעים הישראלים לדין במסגרות בינלאומיות. אז הם היו אלה שדחפו, קודם כל קראו יום יום, מדובר על ארגון של 50 מיליון דולר לשנה, הרבה כסף לפרסם, להודיע, לעמוד על הבמה, שאתה מגיע לג'נבה ואתה יושב שם ובתוך הוועדה, יש שם גם נציגים של אותם ארגונים, ושיש מסיבת עיתונאים ויושבים שם בבמה את היושבי ראש של הוועדה, נציבת המועצת של זכויות אדם, על ידיה יושבות לפעמים הנציגות של Human Rights Watch ו-Amnesty International, הם שחקנים מרכזיים בתוך כל התהליך הזה. אם אנחנו מסתכלים, אני לא יודע אם זה איפה, יש שם היסטוריה. לדעתי דוח גולדסטון היה מאוד צפוי. זה מתחיל, אפשר להתחיל לפני כן, אני מתחיל בדוח ג'נין, או בעצם הדרישה לחקור את פשעי המלחמה הישראלים בג'נין עם השמועה הלא נכונה, השקר של טבח בג'נין. לדעתי, לפי המחקר שלי, הראשון שהשתמש במילה טבח במסגרת של חומת מגן וג'נין, הוא השתמש במילה טבח שלא היה נציג פלסטיני, היה נציג של אמנסטי שאמר, אני יכול לאשר שאכן היה טבח, הוא אמר את זה ב-BBC, והוא לא היה בכלל קרוב לג'נין. לא היה שמץ של מידע עצמאי. על בסיס כל הטענות, הגל של טענות, של דרישות לחקירה, מועצת זכויות האדם, זה היה אז הוועדת זכויות האדם, ה-commission, שהיה תחת הנהגה, יש בפועל רוב של מדינות אסלאמיות, מאותן סיבות. עדיף לדבר על ישראל, אחרי צריכים לדבר על לוב וסוריה ומצרים ואלג'יריה ורוסיה וקובה וסין וכל המדינות האלה. אז בג'נין התחילו ודרשו ועדת חקירה, ישראל סירבה לשתף פעולה, שלחו ועדת חקירה אחרת, במנגנון מאוד דומה לזה של גולדסטון. גם כתב מינוי מאוד מובט, רק לחקור את הפשעי המלחמה של ישראל, שום מילה על ההרג ההמוני של הפיגועים שגרמו לתגובה של צה"ל, ושום איזון, שום בסיס רציני לחקור את האירועים. זה חזר על עצמו בלבנון, וזה היה קצת שונה, ותכף אני אדבר על השוני. ואני רוצה להזכיר גם את ועדת חקירה של אירועי בית קנון, שהיה גם בסוף, התחיל בסוף 2006. יושב ראש, או אחד החברים בוועדת חקירה של בית קנון, לפי טעם של המועצה לזכויות האדם, עם הקמפיין, המסע של Human Rights Watch Amnesty, היה ארצ'בישופ דזמונד טוטו. ובנוסף, יש עוד היסטוריה ארוכה של התבטאויות אנטי-ישראליות, אפשר לטעון גם אנטי-שמיות על בסיס תיאולוגי, אבל זה לא הנושא של היום, אבל ביקשו והזמינו את פרופסור אורן קוטלר להיות חבר. למה אורן קוטלר? יהודי, בינלאומי, שגם ציוני, מי יותר טוב לגנות את מדינת ישראל עם מילים כמו טיהור אתני, והרג עם ופשעי מלחמה מפרופסור יהודי. אורן קוטלר, לעומת גולדסטון, סירב באופן מוחלט. הוא הבין את המשחק הפוליטי. כשהגיע לגולדסטון, מטעמים שלו, שאני לא מפרט עכשיו, הוא הסכים. ושוב אני מזכיר שהוא היה חבר בהנהלת, בוועדת ההנהלה של Human Rights Watch, שהשתתף בכל התהליכים האלה ועוד אחרים באמצע. עכשיו, אם אנחנו בודקים, ואני יודע שזמני מאוד קצר, אז אני רק רוצה כמה נקודות לציין כאן. הארגונים האלה שהם מהווים את הבסיס לדוחות כאלה, זה לא בדיוק ועדת חקירה, זה האנטיתזה. אין להם את היכולת, את היכולות, לא הצבאים ולא המשפטים, צבאיות ומשפטיות,
כדי לבצע חקירה רצינית. מדובר על אנשים עם רקע פוליטי-אידיאולוגי, חלק מהם היו בזמן של לפני השינוי במסגרות של ה-NGO שעוסקים בזכויות האדם, שעסקו יותר בחופש למה שנקרא prisoners of conscience, אסירי המצפון, שהיו בזמן של המלחמה הקרה, ואחרי סוף מלחמה הקרה הם עשו לעצמם שינוי ואימצו את הסוגיות האלה של פשעי מלחמה וזכויות אדם בתנאים של מלחמה, אבל אין להם את יכולות. ב', בכל הדוחות האלה, בכל המקרים האלה, מוחקים את הרקע של טרור. זה אסור וזה אסור וזה אסור, ולא מישהו אמר כאן שיש כאן, הייתה לא רק נטייה, אבל היה אפילו ניסיון להגן לזה שאנחנו מדברים רק על התקפות של ממשלות. הנושא של התקפות לארגוני טרור היה ריק, לא עסקו בזה. לקח Human Rights Watch עד סוף נובמבר 2002 להוציא דוח על הפיגועים, ורק בלחץ של מה שנקרא naming and shaming, הבושה בזה שהוציאו כל כך הרבה דוחות נגד ישראל ואף פעם לא הזכירו את הפיגועים, כאילו שלא היה שם הפרות זכויות האדם. המומחיות שלהם במשפט בינלאומי, גם כן, אתם יכולים להעיד שיש הרבה פעמים שמשתמשים בביטויים כמו העונש קולקטיבי על עזה, ביטויים שהם אך ורק משתמשים את זה נגד ישראל, אין סטנדרטים אחידים אלא רק כפולים, ולפעמים יש, עכשיו יש מסע להגדיר prolonged occupation, כיבוש מתמשך, גם כהפרה של המשפט הבינלאומי, אז מאמצים לעצמם הפרות במשפט הבינלאומי. וכל זה בנוי, אני יודע, יש לי כמה דקות נשאר? זה יותר טוב ממה שחשבתי. Okay. עכשיו אני רוצה פשוט להביא לסומת לבכם את הדוגמה של הדוח של אותה, של מועצת זכויות אדם על מלחמת לבנון, שהם הסתייגו מוועדת המינוי שלהם, והכתב המינוי שלהם. ולכן אני לא חושב, אולי אתם זוכרים את הדוח, אבל כמעט אף אחד לא זוכר, לא התייחסו לדוח, כי הדוח לא היה גינוי של ישראל. והם אומרים שמה, שזה לא היה any independent impartial objective investigation into a particular conduct during the course of hostilities must of necessity be with reference to all the belligerents. זה לא היה כתוב, זה אותם אנשים, גולדסטון היה צריך להחזיר את המנדט. ולהגיד, יש כאן, אני לא נכנס עכשיו לטענה שלו, שהוא שינה את המנדט, זה לא משתקף בתוך הדוח שלו ממילא. והם אומרים, אנחנו ממילא יכולים לבדוק את חיזבאללה. אז הם אומרים בעצם לא להתייחס לדוח שאנחנו כותבים. גולדסטון לא עשה את זה, אלא אחרי המעשה. אמרתי, החוסר המומחיות של הצבאיות שיש להם שם, המומחה הצבאי של Human Rights Watch, היה מעט מאוד ניסיון צבאי, וגם כן נתפס בתמונות כמישהו שלובש ג'קט של ה-SS, ופיתרו אותו, אבל כשפיתרו אותו, גם חייבו אותו לחתום על הסכם סודיות. אחרת היה נפתח כל קופסת הפנדורה של כל מה שהוא עשה בזמן של הפעילות שלו, והוא כתב רוב הדוחות נגד ישראל, לא רק בעופרת יצוקה, אלא גם במשך מספר שנים. לעומת זאת, לא הזכיר, גולדסטון לא הזכיר את העדות של ריצ'רד קמפ. יש הרבה דברים שלא הוזכרו, הרבה עדויות. אנחנו עדיין, יש לי מכתב מגולדסטון, שהוא התחייב בזמן כתיבת הדוח, שהוא התחייב לפרסם כל עדות וכל מסמך. אנחנו עדיין מחכים. כמו שמחקו את ריצ'רד קמפ, כי זה לא התאים לתפיסה, למסקנות שנכתבו לפני שהתחילו לכתוב את הדוח. אוקיי, גם אני יכול להביא עוד מספר דוגמאות, אני לא עושה את זה של כל מיני טענות של NGO שהוכנסו לכל הדוחות האלה. אז מה אני רוצה להגיד כאן? זה הספר שאני, שצריכים, זה המקרה של ועדת פלמר, שהתחיל עם בישראל של ועדת תוקל, שלא במסגרת של המועצה לזכויות האדם. זה בלתי אפשרי, זה פוליטי. אם במסגרת של האום יש לא מעט מקרים שבו תחת
הסכנה של המזכ"ל זה פחות פוליטי. שם אין את הרוב של מדינות של Organization of the Islamic Cooperation, ובלי הבסיס העובדתי לכאורה של NGOs, כי הם ארגונים פוליטיים לצרכים האלה, ולא ארגונים שעוסקים בחקירה, לחפש את האמת, אלא על מנת למכור ולדחוף את הדעות הפוליטיות וגם אינטרסים של אותם ארגונים. זה מודל אחר, ואני חושב שזה נלמד על ידי שממשלת ישראל, שכן הסכים לשתף פעולה עם ודל פלמר, וצריכים להמשיך בכיוון הזה. אני גם מביא לפניכם גם את האתר, מישהו שרוצה לקרוא יותר יכול הניסיון שלנו בשנים האחרונות הראה שמסתכלים על הדברים בצורה מאוד רצינית בדרג של קובעי המדיניות. יש ועדת שרים שאנחנו יושבים ומציגים את הדברים בפניהם, וגם עוד לפני כן, עוד לפני שהוקמה ועדת השרים. אנחנו וגורמים נוספים שחלקם נמצאים כאן בעולם וחלקם במקומות אחרים מופיעים ומציגים את השיקולים בעד ונגד, ואני חייבת להגיד שלמיטב זיכרוני המלצות שלנו התקבלו כמעט כולן. זאת אומרת שיש פה כמובן היבטים פוליטיים מדיניים חשובים לכל האספקט הזה, וההמלצות, אנחנו יכולים לבוא עם המלצות שיש להן make sense מבחינה משפטית, אבל צריך לבנות לתוך זה כמובן גם את השיקולים המדיניים, את השיקולים הפוליטיים, את הזירה הבינלאומית, ולכן זה חשוב מאוד שזה יהיה אינטגרטיבית. אבל התשובה היא שקודם כל מתייחסים לזה ברצינות, נותנים לנו את המשאבים, לרועי יש יחידה גדולה שעוסקת בנושא ביחד עם היחידה שלי ואגף הדין הבינלאומי, זאת אומרת המערכת וגם המטה לביטחון לאומי, המערכת בנויה להתמודד עם הדברים האלה בצורה מקצועית, ויש גיבוי מהבחינה הזאת של המערכת המדינית. אולי שאלה אחת, יש לי תחושה, ואני לא יודע אם זה נכון, אבל לאור האירועים בשנה וחצי האחרונות או שנתיים האחרונות במזרח התיכון, מה שקרה גם עם ארצות הברית באפגניסטן ועיראק, וכמובן לאור ההתפתחות הזאת בסוריה, ההרג ההמוני הזה, שכל הנושא של המשפטיזציה ביחסים הבינלאומיים יקבל תפנית. כי מה שאתה הצגת, רואים, מה שאת הצגת לכולכם בעצם, שיש פה באמת איזו תופעה שהיה שימוש יתר, או מה שאתה הצגת ברמה אחרת, שימוש יתר שכרגע כבר אי אפשר לראות את הגבולות. הגבולות התשתשו, וזה ברור לחלוטין שאותן מדינות שהצגת אותן בהתחלה כמדינות המשחקות תפקיד בכל הזכויות, הן כרגע אינן קיימות בכלל כאופציה. זאת אומרת שכל הנושא הזה של משפטיזציה יכול להיות שהוא יהיה בירידה בשנים הקרובות, כתוצאה באמת מ-overflow, וישראל אולי במובן הזה צריכה לעשות עבודה חדשה. לא להתגנדב בזה שהיא, כמובן, ניצלנו, כפי שאולי אתה אמרת, יש לנו מהיום, אולי לעשות עבודת הכנה נוספת לקראת גלים באים ולהבין את עצמה, מהם גבולותיה. כי בדרך כלל שאנחנו שענים בדבר הזה, לא במובן הפוליטי, אבל גם במובן המחשבתי, אנחנו נעשים מקובעים. אז אם יש פה באמת איזה, אם יש תחושה כזאת אצלכם כפרקטישנרס, כאנשים שעוסקים ביום יום. ואני אגיד מילה ורואי, ימשיך. א', אני לא חושבת שאנחנו מרגישים שניצלנו משהו. כן. זאת אומרת, אנחנו, גם גולדסטון, אני לפחות, כדעה אישית שלי, לא רואה בזה הצלחה עצומה, בגלל שהנזק שנעשה היה עצום. כן. ו-
ולקח מספר שנים, והנזק הזה חלחל לתודעה של כל מיני גורמים, ואחר כך קשה מאוד לחזור מהדברים האלה. לגבי השאלה אם הדבר הזה הולך להיעלם, אני לא יודעת. אני חושבת שקשה מאוד לצפות את הדברים. כל פעם שחשבנו שמגיעים לאיזשהו פלטו, שדברים איזה, הדברים הם מאוד פוליטיים ומונעים, כמו שאמר ג'רלד וכמו שאמר רועי, וברגע שפוליטיקה ומשפט מתנגשים, המצב הוא לא טוב, ושם אנחנו נמצאים בתחום הזה של מועצת זכויות אדם והוועדות, אבל אני אתן גם לרועי. אני רק רוצה להתחבר לדבר שאמר גם עמיחי. אני לא חושב שהזירה המשפטית היא זירה שצריכה להיות זירה לא נוחה למדינת ישראל. מדינת ישראל משקיעה משאבים עצומים כדי לפעול בהתאם למשפט הבינלאומי. אני חושב שבהשוואה לכל אלה שמקטרגים עלינו ומדברים בנו רעה, אין מדינה אחת באזור הזה שאנחנו חיים בו שמשקיעה כל כך הרבה משאבים לפעול לפי המשפט הבינלאומי. לכן הזירה המשפטית בסופו של דבר היא זירה שצריכה להיות נוחה למדינת ישראל. וכמו שאמר עמיחי, ההישגים בשלוש שנים האחרונות, אני חושב יש הישגים משמעותיים, אם זה גולדסטון שבסופו של דבר אחרי נזק גדול שגרם חזר בו, אם זה דוח פלמר שקבע רקורד נכון בעניין המשט, אם התובע של בית המשפט הפלילי הבינלאומי שסגר את ההליך, אם מדינות שונות בתיקים של סמכות שיפוט אוניברסלית. בסופו של דבר, כשאנחנו באים ומסבירים את העמדות שלנו, מקבלים אותם. עכשיו, יש כאן כמובן את הצד השני, מה קורה עם אלה שיורים טילים על אוטובוסים של ילדים, כן, מה קורה בצד הזה, וגם הם, יש סיכונים לא מעטים גם לאלה בצד השני, ואנחנו רואים את המגמה הזאת מתרחשת. עכשיו, לאן ילכו הדברים? אני מאוד מתחבר לרעיון הזה של מטוטלת, הוא נכון בהרבה דברים במשפט הבינלאומי, שלפעמים מתחילים איזשהו תהליך, הוא הולך קצת רחוק מדי, ואז הוא חוזר ועוד פעם, וזה קורה בהרבה תחומים במשפט הבינלאומי, יכול להיות שאנחנו נראה את זה גם כאן, אבל אני חושב שבתודעה הישראלית יש איזושהי מחשבה או איזשהו שיח שאולי הוא בגלל השיח הער הפנימי והביקורתי שאנחנו מקיימים אצלנו בבית, שהמשפט הבינלאומי לא נוח לנו, לא טוב וקשה וזה, ואני חושב שהדבר הזה הוא לא נכון. אני חושב שכל ההתנהלות שלנו בשנים האחרונות מוכיחה את זה באופן מובהק, ואני בהחלט חושב שלאלה בצד השני שמנסים להשתמש במשפט הבינלאומי יש לא מעט לחשוש מה יקרה אם נגיע באמת לגופם של דברים בזירות האלה. תודה רבה. מילה אחת שאני רוצה להוסיף, שני מילים, וזה עוצמה רכה. מדובר על מלחמה של עוצמה רכה, וצריכים לנות איך ננהל את המלחמה הזאת, לא רק להגיד אנחנו צודקים אלה שמוכנים לשמוע, אלא גם להקות בכלים, כמו שאתם, מישהו אמר שצריכים להכין גם תיקים כלפי הפלסטינים, זה היה בפנה של רובי סייבל שאמר את זה, זה חלק מהעוצמה הרכה, מלחמת העוצמה הרכה. יש לנו 5 דקות הפסקה, לא יותר, 5 דקות, ואז אנחנו נכנסים פה לפאנל מאוד מאוד מעניין בסוגי ג'נין, כמו כולם בחוץ, אז מי שרוצה לשמור על המקום שלו, אני מציע אפילו לא לצאת, כי המקומות לא ישמעו להם. לא, לא, אנחנו נזמין אותנו, לא התכוונתי שאלה, רק נזמין אותנו, לא נזמין אותנו.